השנה חוגגים פסטיבל, פסטיבל אומנויות, פסטיבל של עולים חדשים, שבאו פה מ-6-7 מדינות, נמצאים אנשים, שעשו עבודות יד, כל אחד עשה עבודות שלו. אני מאמין שכבר צילמתם וראית איזה דברים יפים פה נמצאים פה, דברים שלא נראה באף מקום בעולם, ואת זה אני אחראי על זה. הדברים מהסריגה עשויים מניילון, זה מחזור וזה ירוק ולא לזרוק ולא ללכלך, מכל דבר אפשר לעשות משהו, תיקים מאוד. מה שפה רציתי לעשות, וזה אני עושה כבר 5 שנים, זה גם אני מאמין שראיתם ועשיתם את זה וטעמתם גבינות משבחות של עזים וכבשים ויין מצוין, והכל קשר למהדרין ודברים, עבודות יד שכל אחד משהו שווה, לא יקר מאוד, ממש זול לכל כיס, ואני מאמין שמאוד מאוד שגם בשנים הבאות יבואו הרבה מאוד אנשים.